אחד משתמש עם הכוח שלו, אני יודע מה לעשות, ריצות, אחד משתמש בו לכדורגל, אחד לכדורסל, כל אחד לדברים שלו. יש אחד רבותיי שמשתמש בכוחות האמיתיים שלו, כוחות הנפש, כדי להתמודד, כדי לנצח את היצר הרע, כדי לעשות את רצונו של מי שאמר והיה העולם. לכן אחים שלי, בואו נתחזק, בואו נתקרב לקדוש ברוך הוא בלב ונפש, בואו נעשה מה שנקרא בלבבי משכן אבנה, שהמשכן יהיה פה, לא שם, בתוך העיריות איזים. זה הטרנספורמטור המרכזי, אבל פה, פה אתה צריך את החיבור של החשמל שלך לאותו טרנספורמטור, לאותו משכן גדול. ועשו לי מקדש, ועל ידי ועשו לי מקדש, שהם יעשו את המקדש בשמחה, בשביל השראת שכינה, אז ושכנתי בתוכם. כל אחד יזכה להשראה הפנימית שלו.